פעם ספורט היה נורמלי, היה כדורגל, כדורסל, מאוד ברור מה אתה עושה, אתה מקבל כדור או שאתה זורק אותו לסל או שאתה בועט אותו לשער. היום נהיה כל מיני ענפים מטומטמים של שפה. אתה יכול, אתה רוצה לזרוק כדור, זרוק כדור, קשה לך לזרוק, גלגל אותו, אתה רוצה לקפוץ רחוק, קפוץ רחוק, קשה לך בקפיצה אחת, תעשה 3 קפיצות, אתה רוצה לקפוץ לגובה, קפוץ לגובה, קשה לך, קח מקל, לא בא לך למקל, זרוק את יש, לכל פלוץ יש ענף ספורט, זה מטורף. ויש נגיד רכיב. ושלא תאבד תקווה, שתדע שלום וטוב, ושתמצא את האהבה. שתהנו ביום הזה, וככה אני רוצה שתתייחסו לזה. תהנו מהתחרויות, תהיו עם תחרות ספורטית. להישאר חופשי, ושתוכל למצוא תועלת גם במצבים קשים, שתמיד תישאר צנוע, ושתמיד תהיה בריא, ושתצליח שחייך לא יהיו לריק, שיהיה לך טוב, שתספיק לאהוב עוד בגלגול הזה, בגלגול הזה, כי זה לגמרי לא קל להיות פה בכלל, ועוד, עוד ועוד בגלגול הזה, שתהיה לאחרים כמו שאתה אל עצמך, שתתברך במה שיש ושתשמח חלקך, שתמצא את דרכך בכל דרך שתלך, ושתדע להישרף מול הגורל המתהפך, שיהיה לך טוב, שתספיק לאהוב עוד בגלגול הזה, בגלגול הזה, כן כן, זה לגמרי לא. בסופו של דבר, מה היעדים של מלכתחילה, של כמות משתתפים והנאה מהיום הזה, מבחינתי השגנו את המטרה. זה לגמרי לא קל להיות פה בכלל, ועוד, עוד ועוד בגלגול הזה, בגלגול הזה, לא סופי. בכל מקרה האווירה הייתה מדהימה. לארגן יום ספורט זה לא דבר פשוט. גבי מתעסק עם זה 3 שבועות, ולגבי אני אומר תודה באמת מכל הלב.